טוב, זה ממדרגה שבורה לחלוטין, שימו לב. ממש שבור. עכשיו יבוא על זה חיפוי של פלטה טראצו, כזו, שהיא די דומה. זה לפני התיקון של הפלטה. ועכשיו אני אשים את הפלטה על המדרגה, ואז אנחנו נראה מדרגה חדשה ונורמלית. זה לפני התיקון, תכף נראה את הפלטה מחופת על המדרגה אחרי תיקון. תודה רבה.